שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-25 באוקטובר, שיבה נעימה מהחופש אל עבודה והחגים מאחורינו, זהו, אנחנו צריכים להמשיך קדימה. היום הזה הוא נהדר בשביל המשכיות קדימה, הוא נהדר בשביל למצוא בעצמנו את הכוחות, בשביל להיות אמיצים, בשביל לעשות החלטות נכונות, בשביל לקבוע יעדים ולהשיג אותם. הירח בבטולה עושה אותנו מעשיים מהרגיל, נותן לנו יכולות דקדקניות וניהוליות טובות מהרגיל, משושה למרקורי, כלומר התקשורת שלנו עובדת מצוין, ואנחנו יכולים להתבטא גם רגשית וגם שכלית ומילולית בצורה טובה וקלה, משושה לשמש, מקבלים סיוע מהצדים היותר זכריים בתוכנו ויכולים ליצור עובדות בשטח, וכל זה מלווה אותנו ככה לאורך היום עד אחר הצהריים המוקדמים. אחר כך המזג אוויר קצת מתענן, יש מרובה לוונוס במולות לנפטון, זמן רגיש במיוחד בתוך מערכות יחסים. הצרכים הרגשיים שלנו יכולים להיות גבוהים מהרגיל, אנחנו יכולים גם להיעלב במהירות, אבל זה עובר אחרי הצהריים המאוחרים, ובערב יש לנו ערב מלא אינטואיציה ועם יכולות אפילו קצת נבואיות לעשות החלטות טובות לעתיד בדמות ירח על הראש דרקון, שזה נהדר. השמש צמודה למרקורי וזה זמן חשוב לתכנן קדימה, כמובן היא עדיין לא בקזימי כפי שדיברנו אתמול בלב השמש, אבל היא מאוד צמודה לשמש וזה זמן נהדר לתכנן ולעשות החלטות שיש להם השפעה ארוכת טווח. וונוס עושה המון דברים בשמיים. ונוס קודם כל מתקרבת לשבתאי, שזה זמן שבו במערכות יחסים ובכל מה שנוגע לכסף בחיים שלנו, זה זמן של חביבי, מה שזרעת זה מה שאתה מקבל. זה זמן של תכלס, בלי בלבולי שכל. אבל כרגע היא עדיין נמצאת במרובה לנפטון ומשושה ליופיטר, זה זמן שאנחנו יכולים להיות הרבה יותר מדי אופטימיים, אפילו קצת נאיבים, ולקוות שהכל יסתדר על הטוב, על הצד הטוב ביותר. ומה שהאספקט הזה של התקרבות לשבתאי אומר לנו, תפסיקו לקוות ותתחילו לעבוד. אתם רוצים שתהיינה תוצאות טובות בשטח, זה הזמן לשנס מותניים ולרוץ קדימה. ועם המילים האלה, אני עוזב אתכם ומאחל לכם יום מוצלח וחיובי, רוצה להודות לכם שהקשבתם, ומזכיר, ב-31 לחודש נפתחת כיתה של אסטרולוגיה התפתחותית איתי, ואני אשמח לשמוע עמכם. כאן בועז פיילר, להתראות.